מישהו חייב לקחת על עצמו את האחריות. לאפשר לנו לעבוד בכבוד. תפסיקו לנצל את טוב הלב שלנו ואת האכפתיות שלנו. כי אף אחד ישראלי הם לא רוצים לעבוד למטפלת. אנחנו חייבות להיות חלק אינטגרלי מתוך הצוות המקצועי. בלעדינו זה יעלה לנו הרבה יותר. שחברי הכנסת, במיוחד חברות הכנסת, שיתעוררו לא רק לדבר, לעשות ולעשות.